tanta lepsha. Hello? Oh, gena tash dele. Tashi dile, mami doa. Kare? Ah, tanta lo do. Tanta lo shin lepsha. Chi mata mi doa. Ta ni, ta mini lepsha. Mini ngani rawadi. Mare. Nye chung pere ta Oh, shin ta shigere. mani lesha. Digidu, digidu. Na yore. Ay, Jamal. Yona digidu sangit. That's okay. Shimba yore. Shenpa yona menan ngashigi mechichana dis jela levgire sangit. That's okay, din shagen. Gena kera suktan shik chetan. Kera tonga mindu. Nga dea, ngan tuwa mi do. tonga mindu kera. Ngan tuwa mi do. tonga mindu. אני מצטער, חבר'ה, ממש עוד שנייה נתחיל, אני מנסה לתאם עם המורה שרגע יפתח את Ngan המצלמה. tuwa mi do. או, Ngan tuwa mi do. נתן ידע. Tuwa do, tuwa do, tuwa do. Kuchi jame asari. אוקיי, תנתון דואה. כן, עכשיו רואים. פראבר לא מתה. קרה? פראבר לא מתה. ברבר. म्हणजे פראבר לא מתה. eso. Gena keran ¿Qué cara yo? shukchenpo gertan. Te nga koyagi chet. Ah, Keran kedis shukchenpo gertan. Koyagi chet. 보이는데. Tanda kogido. Tanda kogido. Chiritan ni tende lapay. הודואה. דו. אוקיי, אז זהו, אני רק וידאתי עם המורה שאנחנו באמת שומעים אחד את השני. הוא נמצא עכשיו במנזר בדרום הודו, אז אנחנו נתחיל ממש עכשיו. 다시 델레 넘버니. אוקיי, אז אני רוצה להגיד לשניכם שלום, תשי דלה. 만나면이 스트리 삼로. 리볼로셀레 모나스트리. אז השם שלי זה צלין סמדו. אני נמצא במנזר ג'פונג לא סלינג. 이다마 my friend. אני? 나이 토포 이다마. איתמר? חבר שלי. 나가 또 거치자 말해. לסו. גן אני נוטו שיג שוגה. ימנה קרן נוטו שיג נגה. 네네. 못했어. 네네. אוקיי, אז אני אעשה רגע רק כמו מן הקדמה, היכרות. אז באמת, כמו שאמרתי לכם בקבוצה, גן גיאלצן, בגלל שהמצב הבריאותי שלו הוא לא ממש טוב בימים האלו, אז ביקשתי מגן סלין סמדרוב ללמד. גן סלין סמדרוב הוא בעל התואר גשל הרמפה. זה תואר שמקבלים לאחר 25 שנות לימודים שעוברים בהצלחה, באחד מהמנזרים הגדולים של מסורת הגלוג, בבודהיזם הטיבטי. הוא מורה שלי גם באופן אישי, למדתי ממנו המון, ואני ממש שמח שיש לנו את ההזדמנות עכשיו שהוא יעניק לנו את הלימוד הזה. והלימוד כמובן מאורגן על ידי קבוצת שידה, שמי שלא יודע זה קבוצה של מספר מורים בעלי התואר גשל הרמפה ובעלי התואר גשה, שהם בעצם נמצאים בדרמסלה ומנגישים את הפילוסופיה הבודהיסטית לקהל הפתוח, לקהל המערבי, בשפות שונות. אז זה בעצם הקדמה. 마트 스트라송. 서서. צלחה. 나도 디세 가서 시집에 가래. שזה שיק.
찍어. צ'יק. 당가서 가르쳐 보이나. 세 찍는 당가서 아니 저때 니 지, 소소 무슨 나라 지 저거 디버지 영화도. 소소 무슨 나라 지 강을 메와. 아니 근데 털어도 당가서 니 농비 용고는 가시요나. 그래도 만들 시잖아 이거 말해. כן, אז מה בעצם אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר היום על הפרזנטציה בכתבים הבודהיסטיים, על מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להשיג אושר בחיים שלנו, ובאותה מידה מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להעלים את הבעיות בחיים שלנו. 당가서 로아 메이나다. 아니 딱고도 소디게 선치 샘디게 선치 선라오지나 나서 집어지경을 대완도 봐도 대완만도 봐도 당가서 선치 간가 집어지경을 뭐 뱀번에 만타마 마사이지 처음하고 가른도래라는 대완도래 가른만도래라는 대완도 대 집어지경을 했어. אז אנחנו כיצורים חיים, בין אם אנחנו אנשים או כל יצור חי אחר, אנחנו בדיוק אותו הדבר. במה אנחנו בדיוק אותו הדבר? אנחנו בדיוק אותו הדבר בזה שאנחנו רוצים להיות מאושרים, ובזה שאנחנו לא רוצים שיהיה לנו סבל, וזה לא משנה בין אם אנחנו נמצאים בעמדה מאוד מאוד גבוהה בחברה, או שאנחנו נמצאים בעמדה מאוד מאוד נמוכה, באספקט הזה של לרצות אושר ולא לרצות סבל, אין שום הבדל. 다 대완도 봐도 등원문도 완다 직바이 마마세 소소소는 대완도의 그 톡톡도 요래 소소소 등원도의 그 톡톡도요 소소 정말 집어지종 요래스 ולא רק שאנחנו אותו דבר מבחינת הרצון שלנו להיות מאושרים ומבחינת הרצון שלנו להימנע מסבל, אלא שאנחנו גם בדיוק אותו דבר מבחינת הפוטנציאל שיש בנו להגשים את האושר בחיים שלנו ולהימנע מהסבל. אנחנו בדיוק אותו דבר מבחינת היכולת הזאת. 땅아서 대완도 등원문도 봐이나 대완도 조고래 소소 등원도 몇번 까고 대완도 등원이 그 나오자다 마시나 아니 대완 까 조고가 가리 마시바 등원 까지 왔더니 수소는 제발 마시나 땅아서 대완 도통 심아 등원 까도 심아 대대도 가서 도모 대완 도나 간디지네 조고 등원 까나 간디지네 까고 되니까 나오자다 야보시고요 됐어. כן, ובגלל שאנחנו רוצים להיות מאושרים, ובגלל שאנחנו לא רוצים לסבול, מה שאנחנו צריכים להבין זה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להשיג את האושר לחיים שלנו, וכמו להדוף את הסבל, לא להימנע מהסבל. כן, להשתחרר מהסבל. אז מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל זה, אנחנו קודם צריכים להשיג ידע. בנוגע למה אנחנו צריכים להשיג ידע? אנחנו צריכים להשיג ידע בשיטה לאיך להשיג אושר ולאיך להימנע מסבל. אם אנחנו לא נוכל לעשות הפרדה טובה בין שני הדברים האלו, מהי השיטה להשיג אושר ומהי השיטה להימנע מסבל, אנחנו לא נוכל להגשים את המשאלות האלו שיש לנו. 땅아서 저 주자가 소소는 더비 디와탈라 저 디와이나 디와탈라 르니레스 저 리토 셈도 무도 나도 드리기 저 린서그 디와 지도 non sempre Devata Niris, ma so Goaka Devata Drubai Dibaina, Devata Niris. ואם אנחנו נעשה חלוקה של הסוגי אושר, או הסוגי, אפשר לקרוא לזה תחושה טובה או תחושה נעימה, אז אנחנו נוכל להגיד שיש שני סוגים של אושר. סוג אחד של אושר זה האושר שהוא תלוי, שהוא קשור בחושים שלנו, שהוא קשור בגוף הפיזי שלנו, בין אם זה בדברים שאנחנו רואים, שומעים, תואמים וכו'. סוג שני של אושר זה הסוג שהוא אושר מנטלי. 다 실리게 되어때 맞지 아니 칼라야 부여와도 고야 부여와도 대사 콤바야 부여와 아니 고르모야 부여와 아니 롱콜라서 다 옆번저 같이 뜻을 옆하다 되니 소소 실리게 되어때 니코 되어래 디도토요 데스 כן, ואם אנחנו מדברים על להשיג אושר מבחינה פיזית, אז זה אלה דברים שאנחנו משיגים אותם באמצעות הדברים הבאים. אם יש לנו אוכל טוב, אם אנחנו במצב כלכלי טוב, אם הבית שאנחנו גורים בו הוא, כן, הוא בתנאים טובים,
אלו דברים שהם בעצם מביאים לאושר מבחינה גופנית או מבחינה פיזית, כן, להנאות פיזיות אפשר לקרוא לזה. 응? 다 그거는 실리가 디와도 도토레디 실리가 디와도 그 농생이 디와도 도토 말했어. 이게 실리가 디와 요바서고 마페레 안 가서도 가르 고레로나 농생이 디와도 고레스. 이게 general 롱교도 다 조고도 같이 요나용 실리가 디와도 도토레디 농생이 디와도 도토 말. 안 가서도 가르 고요레로나 농생이 디와지 레토나 아니 디와 먼저 디와 때문에 저 여보지라고 그랬어. אבל אם אנחנו נשאל את השאלה, האם אנחנו יכולים להשיג עושר מנטלי באמצעות העושר הפיזי הזה, שמושג באמצעות האמצעים השונים שקשורים בכסף, אוכל טוב, תנאים טובים חיצוניים וכו'? התשובה היא לא, אנחנו לא נוכל להשיג עושר מנטלי על בסיס הדברים האלו. אז האמת שמה שאנחנו הכי צריכים, אנחנו הכי צריכים עושר שהוא מנטלי. למה זה הדבר שאנחנו הכי צריכים? כי זה עושר שהוא לא משתנה, זה עושר שהוא נשאר יציב, 얼마 כן, 이만 ולא משתנה. 당아서 노생게 디와도 간디 도고레 다 노생게 디와라 제노롱교 같이 요나요 노생게 디와다 여부지 도토 말이 저 번저 또 조고도 가르 요나요 다 노생게 디와데 멤버들 때 메자 아이 도토 말이 같이 라마도 소가 소와 말도 나요 오치 도토 말이 다 가르치니 도고레로나 노생게 디와다 라니가 센다 라니가 뭐 시버지니 롱기 센다 롱기 저라도 뒤에 롱기 디와데 롱기 도고요. 예스. 특히 디와도 생기 디와데 כן, ואם אנחנו צריכים באמת להשיג את העושר המנטלי הזה, אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים להשיג את זה על בסיס כן, על בסיס כל מיני נסיבות חיצוניות שונות, בין אם זה כסף, אוכל טוב, דברים טובים כאלו, אלו לא דברים שיכולים לגרום לנו להשיג את העושר המנטלי. ובאותה מידה אנחנו לא נוכל להשיג את העושר המנטלי אם אנחנו נלך לרופא ואנחנו נבקש ממנו תרופה מיוחדת שתעזור לנו להשיג את העושר הזה. אנחנו גם לא נוכל להשיג את העושר המנטלי הזה אם אנחנו פשוט נתפלל לאלוהים ונתפלל למורה שלנו שאנחנו נהיה מאושרים. זה לא יכול לעבוד ככה. אתה על שקט, איתמר. גונדה, צ'שה. תדנו תגיור שמבאים. 이따마 אז כן, סליחה, אמרתי לכם, הייתה פה הפסקת חשמל והחשמל עובד במוזר, אז אני אשמח אם תוכלו להתאזר בסבלנות כשדברים כאלה יקרו, אני אחזור אחרי שנייה. אז באמת, מה שבאתי להגיד זה שאנחנו לא נוכל להשיג עושר באמצעות זה שאנחנו נתפלל לאלוהים או שנתפלל למורה שלנו. אלו לא דברים שעובדים בצורה הזאת. אז באמצעות מה אנחנו נוכל להשיג עושר מנטלי? אנחנו נוכל להשיג עושר מנטלי אם אנחנו נעשה התמרה מבחינה מנטלית. אם אנחנו מתוך התודעה אנחנו נעשה איזשהו שינוי. בגלל שהעושר המנטלי הוא מנטלי. אז זה צריך לבוא מתוך התודעה שלנו. 싸워서 צרפו. 땅가서 가르레나 노생게 디와도 간디지네 도고들로 땅가서 다 기와 통마메 바 말로나 다 아말레 기니 따지고 다 로카츠 로니시서 제카츠 참나 비퍼텔레 마르소 리카 가르치요 저 번조 몸보 사요 럽조 몸보 제요 다 리카 몸보 제요 디 통마도 저도 소소 디비체다 나로는 께버지 정나 나로는 디와지라나 나로는 지 걸사지라나 나로는 지존나 조조선 가서 다다지 버터로 수수 디비 수수 코나 디비 체도로 우리 럽조 제요레 리카 제요레 참 제요레 리카 뭐고 지체 수수 디비 체다 리카 제요레스 אז מה בעצם, באיזה סוג של סיטואציה אנחנו נמצאים בה? אז אם אנחנו אפילו לא מדברים על חיים ללא ראשית, על זה שאנחנו מזמן ללא ראשית, אם אנחנו אפילו מדברים רק במונח של החיים האלו, מהרגע שאנחנו נולדנו מאמא שלנו, בין אם אנחנו עברו כבר 20, 30, 40 שנה מאז הנקודה הזאת, מה שאנחנו עושים בחיים שלנו זה
לנסות להשיג אושר בכל מיני דרכים, בין אם זה לעשות כל מיני סוגים שונים של לימודים, בין אם זה לעשות שכר, בין אם זה לעבוד, כל סוג של עבודה או כל סוג של פעולה שאנחנו עושים זה בעצם מתוך המחשבה הזאת של הלוואי שזה בסופו של דבר משהו שיוביל אותי להיות מאושר, הלוואי שזה בסופו של דבר משהו שיוביל אותי להיות מסופק, שישים אותי במקום טוב. כל דבר שאנחנו עושים, האמת שבסופו של דבר הוא מתנקז לתוך המין משאלה הפנימית הזאת, שהלוואי שבסופו של דבר זה משהו שיוביל אותי לאושר. 나가서 다다기 빠트라 들이 존조 전에 라냐 나로 찌부지 존나 나로 디와지 존나 나로를 지요나 나로를 지 근데 존조 선리가 제레 디나 용아서 다다 수수수로 선로지도 때문에 전에가 저번저 타치 요래 러브주시요 타치 요래 이나 다다 셀로 카티는 셀로 맞죠 셀로 없다 셀로 딩어 강어 리지 카티나 가서 요데레스 כן, ולמרות שהמשאלה שלנו זה שבכל פעולה שאנחנו עושים יש לנו את המשאלה של הלוואי שזה משהו שיעזור לי להיות מאושר, הלוואי שזה משהו שבסופו של דבר יוביל אותי למקום טוב, בכל פעולה שאנחנו עושים, למרות שיש לנו את המשאלה הזאת, אנחנו נצטרך רגע לבדוק ולשאול את עצמנו. מהבחינה הזאת מבחינה כלכלית, גם אנחנו יכולים להיות במצב טוב, אנחנו יכולים להיות במצב טוב גם מבחינת הידע שיש לנו, אנחנו יכולים להיות גם במצב טוב מבחינה חומרית וחיצונית, שיש לנו את כל התנאים החיצוניים שאנחנו רוצים ושעמלנו עבורם במשך כל כך הרבה זמן, אבל עדיין מה שיש לנו תמיד זה מין איזושהי תחושה כזאת של אי נחת, מין איזושהי תחושה כזאת של טרדה ואי נוחות, נכון? 나트지 등하서 강들이 아니 제아들 다단다 별로 아니 지 소소로 접번저도 지야 다지 열에 디나오 단다 신의 강어때 매바 접번저 여바도 시여 여바도 되니 노그 생각 강어때 매바 차운도도 단다요 생각 강어도 생각 등화도 생각 노다티 단다 혼자 할때 모두 가르치는 도세 분이 괜찮다. כן, אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אז יכול להיות, אז בוא נגיד שאנחנו במצב שיש לנו את כל התנאים החיצוניים האלו, בין אם זה מבחינה כלכלית, בין אם זה מבחינת כסף וכו'. אנחנו יכולים שיהיו לנו את כל התנאים החיצוניים האלו, אבל עדיין למרות שיש לנו את התנאים החיצוניים האלו, שהם מאוד מאוד טובים ויש לנו הרבה שפע מהם, האם זה משהו שהוא בסופו של דבר עוזר לנו? האם זה משהו שהוא בסופו של דבר שלמרות שיש לנו את כל התנאים החיצוניים האלו, אז אנחנו עדיין, אז אין לנו את הבעיות האלו, את הבעיות המנטליות האלו, ואת הסוג של הטרדה והשמחה הזאת, או האם רק באמצעות זה שיש לנו את כל התנאים החיצוניים האלו, את כל השפע החיצוני, אז אנחנו יכולים להגיד שיש לנו, שמין הסרנו את כל הבעיות האלו של אי שמחה פנימית וטרדה וכל הבעיות המנטליות. יש פה מישהו עם כלב, אני חושב. יכול להיות שזה מהחדר של גשלה. כן, זאת הייתה שאלה שמופנית אליכם, יעל. 지금 내 친구도다. 그니라 거절로 좋았던 입에. 네, 거절로 때나 거절로 시여이나 야 타지 요래. 접번저이나 야 타지 요래. 이나 어떤 생각은 지 같이나 지금 만들어 마디파 세마죠. 근데 그 저절로 강한테 요도 매라다. כן, אז אני אשאל אתכם שוב. אז בין אם יש לכם הרבה ידע, בין אם יש לכם הרבה כסף, האם עדיין, למרות יש לכם את התנאים החיצוניים האלו, האם עדיין יש לכם את הבעיות הפנימיות האלו או לא? Alltså, אני מיצ'יגי תלנגי אפשר. יוטה יו. גיו נוריה פצמגי, סמגי דאו על הפנגי מרסה. 나가서 때 강어도 노하시, 와. 나티 강어도 요팅 가서 생각을 나자도 노다도 강어도 단다 요티 단다 빼달라 말어서 가르쳐 되고 소소게 체들어 로주 체도 소소게 체들어 프로젝트도 소소게 체들니까 뭐 지리네 단다 벌레 이나 가서 생각 강어게 매봐서 도움이 되었어. 다 매나 단다 별리까 지와 되게 가서 생각 이치 도마토. 다 가서 단다 빼 소모토한테 아워 jogo 그랬어. 소모토도 지모 jogo 그랬어.
כן, אז ברור שיש לנו את הסוגים השונים האלו של הבעיות, נכון? מבחינת כמו איזשהו כאב פנימי או איזושהי אי שמחה, נכון? אז אלו דברים שלמרות שיש לנו הרבה ידע, למרות שאנחנו אחרי הרבה שנים של לימודים אולי, ולמרות שאנחנו במצב כלכלי טוב, יש לנו הרבה כסף, ואת כל הדברים האלה אנחנו עושים בשביל שאנחנו בסופו של דבר נהיה מאושרים, זה עדיין לא משהו שהוא עוזר לנו להשיג את הסוג של האושר הזה שאנחנו רוצים, נכון? האושר הפנימי הזה. אז אם זה ככה, זה אומר שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לשנות את הדרך שבה אנחנו פועלים. אנחנו צריכים כמו להפוך את הגישה שלנו. 나가서 아니 지금 간디진에 선로 지금 간디 적거든요. 선로 리카체 거서 선로 도도 지금 적고요. 그래서 리카 가서 제거래 로주 제거래 먼저 적고요. 선 적고요. 리카 제거래디 리카 제리 거서 선로 도도 지어래. 선로데 지금 적자고. 나마 선로 도도들이 선로 로까지 또 왔다 그래서 나마 선로 도도 리카 몸부 제래디 나가서 생각 모네 전에 그 집기 퍼퍼 sempre que eu matore. A matore liga de me jogo aí, mas só de me jogo yores. só לא tonto. אז באמת מה שאנחנו צריכים לעשות זה כמו להפוך את הגישה שלנו. זה בעצם מה שאנחנו צריכים להתמקד בו. זאת אומרת, לשנות את הגישה שלנו. כי מה שאנחנו עשינו עד עכשיו זה לא שיטה שהיא פועלת בשביל להשיג את מה שאנחנו רוצים, את הסוג הזה של העושר הפנימי. אז האם זה אומר שאנחנו צריכים להפסיק לעבוד? האם זה אומר שאנחנו צריכים להפסיק לעשות שכר, או כל מה שקשור בלהרוויח כסף? לא, זה לא מה שזה אומר. מה שזה אומר זה שבזמן שאנחנו עושים את הדברים האלו, אנחנו צריכים לשנות את הגישה שלנו, תוך כדי שאנחנו מבצעים את הפעולות השונות האלו של היום-יום. מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות זה לשנות את הגישה, משום שבעבר הגישה הזאת שאנחנו היינו איתה, בזמן שעשינו את כל הדברים האלו, זה לא מה שעזר לנו להביא עושר ושלווה תודעתיים. אז בגלל זה אנחנו צריכים כמו להחליף את הסוג של החשיבה שהייתה לנו בעבר לסוג של חשיבה שונה. 나가서 선로 지금 또 저와라 토마 소속 리카체 거서 땅아 페트는 소속 선로 간디지 또 리카체 로주체 거서 선로 간디지 진에 선로 동샤 디가 선로도 미만 러세 그 선로도 야버지 하고 그래서 이 선로 동도대가 가서 디지털 마터레 다티 선로도 하고 선나 가서 가디지는 선로 동 요래라나 그냥 간다고 지네 직발에 수수 겹어져 나로 겹어져 나로 디부정이 쳇다 리카탄도 지야마도 사실 선실 디지체도 선실을 겹어 용하고 고 디지 용이 쳇다 선로 동에 가서 리카도 제요 말했어 이 땅가서 나로 겹어 디부 용이 쳇다 리카체와 그 선로도 파 여기 리카체와 직발이 말라 오늘 그 리카체와 그 선실이 쳇 선실 나리 신비 선실 탐지 선실 제를 디지 용하 나리 신비 선실 제를 지금 의미 가르치다고 강을 마요와 디체도 성공지 돈이 디까지 제나 아니 같이 비아지 맞아 생각 비아지 로토요레스 אז כן, אז אנחנו יכולים להגיד בעצם שהגישה הזאת שאנחנו אין איתה עד עכשיו, בזמן שעשינו את כל הדברים האלו, אנחנו יכולים לבחון אותה, כאילו, בזמן שאנחנו עשינו, בזמן שאנחנו עבדנו, בזמן שאנחנו למדנו, בזמן שהרווחנו כסף, ועשינו את כל הדברים השונים האלו, הגישה הזאת שהיינו איתה זה לא משהו שבסופו של דבר עזר לנו להשיג את העושר המנטלי הזה שאנחנו רוצים, נכון? זה לא משהו שעזר לנו. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה בסופו של דבר זה באמת לנתח את הסוג של הגישה הזאת שהייתה לנו עד עכשיו. ומה בעצם הסוג הזה של הגישה, איזה סוג של גישה הייתה לנו? הייתה לנו סוג של גישה של, או כל מה שאני עושה, שזה משהו שבסופו של דבר יעזור לי, שזה משהו שבסופו של דבר אני ארוויח ממנו. אנחנו בעצם חשבנו בעיקר על מה אני ארוויח מכל פעולה שאני עושה בה, איך זה משהו שיכול להיטיב איתי. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה שבמקום שאני אחשוב רק על עצמי בכל הפעולות שאני עושה, אלא לחשוב בצורה שהיא קצת שונה. לדוגמה, בזמן שאני עושה איזושהי פעולה מסוימת, או שאני עובד, שאני מרוויח כסף וכו', אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשנות את הגישה למה אני יכול לעשות בשביל להיטיב עם העושר של האחר. מה בפעולה שאני עושה, בעבודה שאני עושה, בכסף שאני מרוויח, יכול בסופו של דבר לשרת את העושר של האחר, יכול לגרום לאחר להרגיש טוב. אם תהיה לנו סוג כזה של גישה,
אנחנו נוכל בעצם להשיג את מה שאנחנו רוצים, את העושר המנטלי. 답변아 비차잖아 가서 지 다쳐서 총바 연나면 하고 마서 총정계지 이나스 봐 당앞에 가서 총자도 소소 깊성 야부지 키카 야부지 아니 지 본조 야부지 배샤 야부지 고모 야부지라나 선에 가서 총저유레스 바로 다 소소 총고도 마카 마셔와서 지 진실체로 총 자라 뉴온 게가니 다 먼저서 페이지에도 아니 선호도 뒤동이 자라 총저와 집바지 총저와 집바지 발라요 나로 때서 계속 때서 쪽으로나 개미도 아니 그zul로 페이지 토나 그줄로 로바지 제 토나 그줄로 지 고모 충충지 그좀 토나서 그 선호 들리지 크니 다 소소리 경감 말하지 파쇼리 선호 야보지 토니 선호도 롱 집은 마성니 롱이 셴비 선제를 선호도 총지 겨바이나 아니 총도 겨니 녀만이 선서 소소 그 샘바는 지 간호지 그 디로지 벌지 레요 사레스 אז כן, אז מה שאנחנו עושים עד עכשיו זה, אני לא יודע אם אתם, אם מישהו מביניכם הוא עובד בשכר, או שהוא מוכר דברים, שהוא עובד בסוג כזה של עבודה, אבל בגדול אנחנו יכולים להגיד שאולי הגישה שלנו הייתה עד עכשיו זה שאני עכשיו הולך לעבוד, ואני הולך לסחור ולמכור דברים, ואני אחשוב בעיקר על איך שזה היטיב איתי, איך שזה היטיב עם המצב הכלכלי שלי, איך שזה היטיב עם כן, עם הכסף שלי, איך אני יכול להרוויח מזה כסף. אז זאת הגישה בעצם שאנחנו יכולים להגיד שיש לנו עד עכשיו. אז מה אנחנו יכולים לשנות בעצם? אנחנו לא צריכים לשנות את העבודה שלנו, זה לא שאנחנו צריכים להפסיק לסחור. אנחנו יכולים להמשיך בדיוק באותה עבודה, אבל כשאנחנו עושים את העבודה הזאת, אנחנו יכולים לחשוב את הדבר הבא. מה שאני עושה, אנחנו משלבים בזה גם, אנחנו חושבים גם על הטובה של מישהו אחר, אנחנו מכניסים גם בתוך הגישה שלנו את המחשבה על זה שבסופו של דבר מה שאני עושה, האחר גם יוכל להרוויח ממנו. ואפילו אם זה אומר שאני קצת אקבל מזה איזשהו הפסד, לא נורא. זאת אומרת, להיות עם איזושהי תודעה כזאת שמוכנה, כן, לקחת איזשהם הפסדים. אבל לחשוב על הגישה הזאת של מה שאני עושה, הלוואי שזה עתיב עם מישהו אחר. אם אני מרוויח כסף, הלוואי שזה בסופו של דבר יוכל לעזור לבן אדם אחר. אז אם אנחנו באמת נוכל לחשוב בצורה כזאת, אז בסופו של דבר אחרי יום, יומיים, 3 של עבודה שאנחנו נמשיך בגישה כזאת, בסופו של דבר יגיע לתודעה שלנו מין תחושה כזאת של מין איזושהי שמחה כזאת טבעית, שפשוט תגיע לתודעה שלנו ונוכל לעשות את העבודה שלנו במין סוג כזה של כיפיות. 교수님이 리카 가르치는 이유는 로로 수족을 리카텔라 단답에도 네 가르쳐서도 나로 지 라차야 아버지 라나 나로 지 고사이는 돈부지 라나 나로는 지 기부지 요나 근데 전조선 리데요레스 나 드리네선 티교르서 선도 지미 나로 기부 이나이 게민도 기부 이나이 게민도 나리 징게 스제 콘솔라 니로바지 제트나 콘솔 기부지 조나 공소 데모지 용나 서가 상로 들리지 키니 아니 리까지 제다스 세타지 제다스 와 배나 멤버라오지 나오 단답에도 메는 지소소가 메인부터 배샤지 라차지도 고모지 야포라 지금 마섬 리카 야부지나 라차도 요요가 이 때문에 파쇼 네바텔라 베샤자고 제와도 뉴지 다 네바도 오니 강아지도 샤사고 링에레샤 코나로바지 니 콘토도 제아 선센 데니 가서 가서 지자이나 배도요마 센 데니 리지 제니 저 멤버 메정바지나오 파쇼 네바도 로파 야포스 제라 소소라 라차티 야파라리 라마지 소소 샬로노 소도 땅아 콜로로파 군토도 제 마야파 제요선 소소가 센라 지금 요바메파 까나메파 야포 들리지버지 버지 용요레스 그래서 세타지로 צודק. 그래. 세타지 빠지 그래서 정지제로 그랬어 가서 시와서 많이 봐. 소소가 라레모는 때니 소소소 드리제나 가서 시와 동시에도 데도 마데도 드리도 마디도 그래서 정지제대 하고 그래라. אז אני לא באמת יודע בדיוק איזה סוג של עבודה אתם עושים, אני לא יודע אם אתם מוכרים או סוחרים, או אני לא יודע באיזה סוג של כן, עבודה אתם בדיוק מתעסקים, אבל אנחנו יכולים להגיד באופן כללי שהאופן שבו אנחנו
האופן שבו אנחנו מבצעים את הפעולות השונות ביום יום, והאופן שבו אנחנו מבצעים את העבודה שאנחנו נמצאים בה, זה עם מין איזושהי סוג של מוטיבציה כזאת של אני הולך לעשות את העבודה הזאת, ועם המחשבה של בסופו של דבר אני ארוויח עם זה משהו טוב לעצמי, בין אם זה אני ארוויח מזה אוכל טוב, שתייה טובה, אני ארוויח מזה כסף טוב, אני ארוויח מזה כסף טוב שיוכל לעזור לי לחיות בתנאים טובים, וכל הדברים האלו. אז מה אנחנו בעצם צריכים לשנות? אנחנו צריכים לשנות את הגישה שלנו, שהיא תהיה כזאת בין אם אני הולך להרוויח ממה שאני עושה, בין אם זה משהו בין אם אני הולך להיות שמח עכשיו בין אם מה שאני הולך לעשות עכשיו הולך לגרום לי להיות שמח, בין אם אני הולך אולי לחטוף קצת הפסדים, או בין אם אני הולך, כן, זה העבודה שאני עושה הולכת לגרום לי קצת להיות לא שמח. העיקר שבסופו של דבר זה משהו שיוכל לעזור לאחר להיות מאושר. העיקר שבסופו של דבר הפרי של העבודה שלי יוכל להיות השמחה והרווחה של מישהו אחר. זה בעצם מה שאנחנו צריכים, הגישה שאנחנו צריכים לאמץ בזמן שאנחנו עושים את הפעולות השונות והעבודה ביום יום. ואנחנו יכולים גם לתת דוגמה למשהו יותר ספציפי. אז בואו ניקח לדוגמה רופא, שהוא הולך לעבודה, ורופא באופן כללי אנחנו יכולים להגיד שכשהוא עושה את העבודה שלו הוא מקבל כסף טוב, נכון? אבל בואו נגיד שהרופא הזה לא רק שהוא יקבל כסף טוב, אלא שגם מה שהוא יעשה, זה שהוא ברגע שהוא יטפל במטופלים שלו, ושהוא ינסה כן, לעזור לחולה להיפטר מהמחלה, אז הוא גם באמת, מתוך הלב שלו הוא יעשה את העבודה הזאת ויחשוב, אני אעשה כל מה שביכולתי בשביל לעזור למטופל הזה, להחלים מהמחלה הזאת. אני אעשה כל מה שאני יכול, הלוואי שהמטופל הזה יחלים מהמחלה שלו, עם איזושהי מוטיבציה מאוד מאוד כנה ואמיתית כזאת, מהלב. אם יש לרופא את הסוג הזה של המוטיבציה הזאת, אז מה שיקרה זה שהוא באמת, אחרי היום הזה של העבודה, לא רק שהוא יקבל כסף טוב, אלא שהוא גם יוכל לחזור לחדר שלו, ולחשוב, עשיתי באמת, כאילו, באמת אני עשיתי את הכי טוב שיכולתי. עם איזושהי מין מחשבה כזאת שהיא ללא חרטה, עם איזושהי שמחה על מה שהרופא הזה עשה. אז באמת אני רוצה שזה משהו שאתם תבדקו בעצמכם, לא משהו שאני רק אומר לכם, ולקחת את זה כאמת, אלא שזה משהו שתבדקו בעצמכם ביום יום, ותראו אם זה עובד לכם, אם זה, הגישה הזאת זה באמת משהו שעוזר לכם להשיג אושר, או שזה לא עובד. 좋아하던데 이건 몰라야 돼. אז כנראה שיש שאלות, אני רק בודק שנייה כי אני רואה שיש פה בצ'אט. מחירות, עזרה. יעל אמרה מחירות, עזרה. מחירות שווה עזרה. בעצם כשבן אדם מוכר, הוא לא מוכר, אלא הוא עוזר לצד השני. זה כאילו, כי דיברת על מחירות, אז זו הייתה הכוונה. כלומר, זה ברור שכשאנחנו פועלים כל הזמן מתוך מקום של עזרה, ולא ממקום של לעזור לעצמנו. כשאנחנו עוזרים לאחר, אנחנו מקבלים בחזרה. זה ברור שאם אנחנו עוברים ממקום של עזרה, סליחה, לא הבנתי את הדבר, מה שאמרת? אני אומרת שאנחנו עוזרים לבן אדם אחר, ולא משנה באיזה גיל, ילדים, מבוגרים, צעירים, כשאנחנו נותנים מהלב ועוזרים לאחר, אנחנו מקבלים בשפע חזרה. כאילו, אנחנו מקבלים תודה, אנחנו מקבלים שמחה, ברגע שאנחנו נותנים, אנחנו מקבלים. זה הרעיון. אז תמיד טוב לתת. תמיד להיות במקום של נתינה. אני רק אתרגם רגע את מה שאמרת. Lasso, kongi tenja sig sunsha. Ta kerangi tsong yabagi korla sung bainba. Ta kongi karson sonserna tsong yabiate. Te mila rock bacheatan tsong giresa, tan chikvaresa. Ta gani sana te soso tsong yapaina te shenla pen togiain shashare. Anshin tenja sig sonson. Aniate gana karson sonserna. Ta kelsi soso jin patang waina, te shen la ropa chepaina, te soso la tsur ranshingi
te shigragire, te devaragire, te pentogragire, te chonigi jotan shigresa. 나서 단답에 총적돼요. 총적게 총적돼요. 이나요. 소소그 키우서 좀봐 לסונות 총적이요. אז כן, אז זה נכון שאנחנו יכולים למכור, אבל כשאנחנו עושים את העבודה הזאת של המחירות, מה שאנחנו בעיקר חושבים זה הלוואי שזה משהו שיוכל לעזור לי, הלוואי שזה משהו שיוכל לממש את המשאלה והרצונות שלי. 맞어. 총적 거서 잘한용게 근접할래들 거서 게임게 저마체 시요레. 왜이 총마다 소소접지도 소소가라 총야부지도나 소소노토니 총정구 요래 맞도 고소노 페이지 토나 고소노 야부지 중나서니 원래들이 짜와니는 제가 맞다다베. כן, אז עד עכשיו אנחנו יכולים להגיד שהאופן שבו אנחנו לדוגמה עושים עבודה כמו מחירות, זה שאנחנו לדוגמה אם לקוח מגיע, אז אנחנו יכולים לחייך ולצחוק ולהיות עם איזשהו, כן, עם איזשהו הבעת פנים חמודה כזאת, אבל מה שיש לנו באמת מתוך המוטיבציה זה המחשבה הלוואי שבסופו של דבר זה משהו שאני ארוויח ממנו משהו, הלוואי שזה משהו שיעזור לי בעבודה שלי. וזה לא וזה לא שהאופן שבו אנחנו עובדים זה לא שהאופן שבו אנחנו עובדים זה שאנחנו, כשאנחנו מוכרים או שאנחנו פוגשים לקוח, אנחנו חושבים על, הלוואי שזה יעזור לו, הלוואי שזה משהו שיטיב איתו, הלוואי שזה יתרום לאושר שלו. עד עכשיו אין לנו ממש את הסוג הזה של הגישה. 당한테 소소코나 그 제들로 다소 잘라지 고고 여러 때는 잡고 있는다 총고이나 가르는 멋지 레오를 걸 뭐래 야버지에 게임 게레 야 페쇼 페파 가시오 제가서 지르스 그 총마다 콜 소노토니 콜 페토지 정나도 콜 야버지 정나서 소노도 키요 말이지 나로 그 총야버지로나 나로는 잘라 야버지 총나 뭐뭐 야버지라나 서티 소노코와 아니 가서 수지제로 빠지 총접돼요. 그래서 비교받아 가르치는 초 학고를라나 그것이 그 자꾸이나 총고 때문에 잘라도 많이 따따따 이 먼저서 그 많이 코르실을 넣으면 놓아서 수도가 생을 막아val래 그래서 막아val래야 될 가르치는 아니 그 잘라도 맞송 그 여러 마치니 그 막아와 어디 수소가 나로 잘라도 소나 나로 직접 지우나서 선바도 뛰고 쳐야지. 그것이 콩가 잘라뇨 게도 젬바 텔 파소노토이나 그 마녀나이 민사마라 내거요 아까 타콜 니근 리마소이나 타케미도 그 젬바 진들이 야지라나 타타레사네 수수세는 막과 막교와 좀 참말 파쇼토도 소노토이나 디 돈은 메니 수수 그 잘라도 마서 자마서 마르디 뇨마소와서 칸이 말로나요 생각나요 컨트롤하고 해서 אז כן, אז איזה סוג של גישה יש לנו עד עכשיו? זה שבין אם אנחנו עובדים במסעדה, בין אם אנחנו עובדים באיזושהי חנות, אז אנחנו יכולים להיות עם איזושהי הבעת פנים נחמדה כזאת, ולחייך ולצחוק כלפי הקונה שבא לקנות משהו בחנות שלי, אבל בסופו של דבר המחשבה של זה, שיש לי זה הלוואי שהוא יקנה את המוצר שלי, וזה משהו שבסופו של דבר יעזור לי. הלוואי שזה משהו שבסופו של דבר יעזור לי לקדם את המחירות שלי. יש לנו את המחשבה הזאת. אז מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות זה, במקום הגישה הזאת, אנחנו צריכים לפתח גישה שיותר חושבת על, איך מה שאני עושה יכול להטיב עם האחר, איך מה שאני עושה יכול להטיב עם הלקוחות שלי, איך מה שאני עושה יכול להטיב עם מי שרוצה לקנות את המוצרים שלי. ומה בעצם הסימן שאנחנו יכולים, מה ההוכחה בעצם שאנחנו יכולים להגיד שבעצם יש לנו באמת את הגישה הזאת? אז בואו ניקח לדוגמה סיטואציה שבה איזשהו לקוח מגיע לחנות שלנו והוא מסתובב בחנות ובסופו של דבר הוא מחליט לא לקנות והולך החוצה. מה שאנחנו נרגיש באופן מאוד מאוד טבעי זה שנרגיש מין איזושהי אי שמחה כזאת, נרגיש מין איזושהי אי נוחות, נרגיש מין איזושהי תחושה כזאת של תסכול. וזה, מה שזה בעצם אומר זה שיש לנו עדיין את הגישה הזאת של, הוא היה צריך לקנות את הדבר שלי, הלוואי שהוא היה קונה את הדבר שאני רציתי למכור לו. זה בעצם סימן שעדיין יש לנו את הגישה הזאת. ומה יקרה אם לא יהיה לנו את הגישה הזאת?
אז אם לקוח יבוא לחנות שלנו, וגם אם הוא לא יקנה את הדבר שאנחנו נרצה למכור לו, אז אנחנו עדיין, אנחנו לא נהיה מבואסים מזה, זה לא משהו שהוא יהפוך לא משמח עבורנו, כי הגישה שלנו היא די כזאת שהיא חושבת על איך אנחנו יכולים להטיב עם הלקוח שבא לחנות, אנחנו נוכל לחשוב על, או, זה לא נורא אם הוא עכשיו לא בא לקחת את המוצר שלי, הוא בטח ימצא משהו יותר טוב שיענה על הצרכים שלו בצורה טובה יותר. תוכל להיות לנו סוג כזאת של גישה. אז אפילו אם זה לא משהו שאנחנו נגיד מהפה שלנו, זה לא מילים שאנחנו נגיד באופן ישיר, את הסוג הזה של הגישה שדיברנו עליה, עדיין מבפנים יהיה לנו כעס, יהיה בנו מין איזשהו כעס אם הדברים לא ילכו כמו שאנחנו רוצים, אם לא יקנו את המוצרים שאנחנו רוצים למכור, וזה לא משהו שיתאם עם הגישה הזאת שרוצה שבסופו של דבר אני ארוויח מזה משהו. 어떤 리진의 정치체들이 나로서 내 가르치고 도는다 자와 리카 가르치나요 소소 나서 제설에 답변은 젬바지 돈나다는 저로도 젬바지 몸에 그 젬바 넘다지 젬바 야부지 도이나 소소 생각 젬바 돈사 그 밑에도 젬바 돈게 그 뭐니 젬바 돈게도 비와 치와 생각해와 요래서 그래서 ¿Cómo son? ¿Cómo son? ¿Onda? 그래서 ¿Cómo son? Te quita changna. 가르세 나가서 젬바 돈게 제가 나 젬바 돈아이나 용 야 sorry you know 네 랑가 여러 때라 자कर 야노 만도 디 포르 칩소 자कर 동도 아니 깨져들 니치 말다 요 좀 진짜 אני מצטער, זה הולך פה איזשהו בחור הודי עם הכלב שלו מבחוץ, זה לא כלב שהוא שלי, אז בגלל זה הוא נתח פה הרבה. 다 안에 나서 젬바지 동아이나 소소가 모니까 삼만난다 지니 다 고모치 니시 선체까지 젬바 동아이나 삼만난다 지니 코로나 팬비 삼바 그노 야보 지칸이 젬바 동아이나 젬바 동네 파셔도 배샤라 고모라 그래 이나요 소소가 코라 고모시 디와티 소소를 친구 쉬워지 요래라다 삼만난다 지니 젬바 동고라 마도요 삼만난다 마치니 젬바 동나 코비아 켈레 마레 삼만난다 지니 파쇼들 팬도 삼바 시침부 지고네 아니 젬바 동다 모네 토니가 소소를 비와트 레레스 샤도 노 고다서 오 드리가 맞대 로바야 치요 맞대 젬바야 또 터스 나 소소 고다니 카와도 페 만다와지 요레스 삼만난다 요나 나 삼만난다 메니 젬바 동나 코 젬바 또 레디나 드리가 소소를 비와치다 버젤레 더 마레스 כן, אז בעצם אנחנו יכולים להגיד שהגישה שלנו באופן כללי זה גישה שאני חושב רק על עצמי, אני חושב רק על הטובה שלי. אז בואו ניקח לדוגמה, אם אנחנו נעשה איזשהו אקט של נדיבות, אנחנו נעשה איזשהו אקט של נתינה ונדיבות, ובין אם אנחנו הולכים לתת רק סכום מאוד מאוד קטן, של בין אם זה 10 שקל, ברופי זה נחשב סכום מאוד קטן. בין אם אנחנו ניתן 10 שקל או 20 שקל, אז אפילו אם תהיה לנו, כן, אפילו אם אנחנו ניתן כזה סכום קטן, ועדיין אנחנו ניתן את הסכום הזה עם מין איזושהי כוונה אלטרואיסטית טהורה כזאת, אז בסופו של דבר אנחנו ניטיב, זה משהו שהיטיב איתנו בצורה מאוד מאוד גדולה, זה משהו שיוכל לעזור לנו להשיג עושר בצורה מאוד מאוד משמעותית. אבל אם אנחנו נעשה את הפעולה הזאת של הנתינה והנדיבות, אבל לא תהיה לנו את המין מחשבה אלטרואיסטית הטהורה הזאת כלפי האחר, זה משהו שהוא לא ממש יוכל להטיב איתנו, אנחנו לא נוכל להשיג את הסוג הזה של העושר. כי הסוג הזה של העושר זה שעם המחשבה האלטרואיסטית הזאת אני נותן, ואז אני יכול לחזור באמת לבית שלי ולחשוב, זה באמת, אני מרגיש איזושהי תחושה שהיא בלתי רגילה, אני מרגיש משהו שהוא באמת באמת שונה מבחינת העושר היומיומי. איזושהי תחושה של עושר מיוחדת כזאת. 라티 나서 가르레즈나
생각 대화 몬고 생각 되는 나 제라니 쳬버즈미 수수 싸워 첨부 좀 일러주 자와 가르치는 나로는 쳬부지 나로는 나 세게 생 싸워 첨부 저기 생지 와서 저 같이는 여데 디그 와서 소마다 가데 요레스 나 싸워 치던 수수 싸워 치던 디그 선지 제로 마가와지 제로 너빠지 이 때문에 수수고 나 세게 공기 도착이요 공부했기와 요모통지 기미 아니 세는 맞죠 강은 요자 네가 정말 되게 소요샤です 뒤에 가서 가르쳐 보더라나 나지 세가 나로 자와 친구 좀 빌려도마 시초를 돈 나리 제바 선제 제 너기들 런이 제바 몽치바 그래서 파송로지 또 아디까 제도디 런기 도바티오 티노 도레 쟁 도바티오 티그 도토레 런이 께 티네 용레 쟁 께 티네 용 도레 세 따라서 손기 상기 비전 들리지 뭐티네 썸르레스 אז כן, ואם אנחנו נותנים שוב את הדוגמה הזאת של המחירות, אז כשאני עושה איזושהי סוג של עבודה, או איזושהי סוג שאני מוכר איזשהו משהו למישהו, אז יש לנו את הגישה הזאת של הלוואי שכשאני אמכור את זה, זה משהו בסופו של דבר ייטיב איתי, הלוואי שזה משהו שיעזור לי להרוויח משהו, אז זאת מין הגישה הזאת של להוקיר את עצמי בצורה שהיא קיצונית, להוקיר את עצמי יותר מדי, להפוך את עצמי ליקר בצורה שהיא קצת יותר מדי. אז מה שאנחנו בעצם עושים זה שאנחנו כמו מפסיקים את הסוג של הגישה הזאת שבה אנחנו מוכירים את עצמנו מעבר למידה, ואנחנו מחליפים את זה בלהוקיר את האחר. אנחנו מחליפים את זה בלחשוב על טובתו של האחר ועל איך האחר יכול להיטיב ממה שאנחנו עושים. כי מה שבעצם קורה זה שמהסוג הזאת של הגישה שרואה את עצמי כמאוד מאוד יקר, אז באים כל הרגשות המפריעים כמו האחזות, כעס, וכל הרגשות המפריעים האלו שבסופו של דבר מה שהם עושים זה שרק הם מביאים לנו עוד בעיות ועוד סבל. אז מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות זה כמו מין להקטין את האינטנסיביות של הגישה הזאת של הוקרת העצמי ולהגדיל, לפתח יותר את הגישה הזאת של הוקרת האחר, של לחשוב על טובתו של האחר. ומה שיקרה בסופו של דבר זה שכשתהיה לנו את הגישה הזאת של הוקרת האחר, לא רק שאנחנו נעזור לאחר להשיג אושר, אלא שזה גם משהו שעל הדרך יוכל לעזור לנו להשיג את האושר שאנחנו מייחלים לו. 나서 가르쳐 고도라나더니 다자게 또마 샤자토바 가르라나 노바 소녀긴 타 뭐죠 또비 타니 뽕거래 소리다 노바 소녀긴 타즈나 페 가르즈는 노바 침부치 잘라지는 약셰던 알고 적셰던 알고 뭐에 알고세 노바 비 소녀긴 타 단 뭐죠 또비 타즈나 페 까노 용페 수조리로 페 두고 싶고 제대야 너 많이 봐 하족은 노바 침보이 맞지 하적을 까마리 마세 니 포로 된서 보여요. 타니 뽕 도바 소녀기타 뭐죠 또빈다 하고도 te dona mcelegelo mache 도바로나 앞에 가서 지 가리는 도바 친구세야지라 도바 친구 맞제세야 돼. 도바 친구지야요. 그래서 나요 뭐죠 도바로 하적을 깔리 페시 친구들 칼라마자 페칼라토 코로즈네 교프지 코바 교프는데 저 맞제로 그니까 타니도 뽕나 아니 결혼 이제 도투를 있으면서 אז מה בעצם בודה שקמוני אמר? בודה שקמוני אמר זה שאנחנו צריכים להימנע שתי הקצוות, שתי הקיצוניות אפשר לקרוא לזה. אז קיצון אחד זה הקיצון של העושר, אולי אפשר לקרוא לזה, והקיצון השני זה הקיצון של סגפנות. זאת לא המילה שגשלה השתמש בה באופן ספציפי, אבל אני חושב שאפשר להגיד את זה, כי זה תואם את המשמעות של הדברים שגשלה אמר. אז מה זה בעצם הקיצון הזה של העושר? סליחה, לא הקיצון של העושר, אלא הקיצון של ההשתוקקות מאוד מאוד גדולה. מה זה בעצם הקיצון הזה של ההשתוקקות המאוד מאוד גדולה? זה לחשוב על זה שאני צריך שיהיה לי את הדבר הכי טוב. אני צריך להשיג את האוכל הכי טוב, אני צריך להשיג את המוצר הכי טוב. זה המין סוג הזה של ההשתוקקות מאוד מאוד גדולה לדברים כאלו. ומה זה הקיצון השני? הקיצון השני
סוג של איזשהו אורח חיים של סגפני, שבו אני לא אוכל, אני לא שותה, אני מרעיב את עצמי, אני מאמלל את עצמי. אז בודה אמר שעלינו לא להיות באף אחד מהקצוות האלה, וכמו מין להישאר באמצע. וזאת איזושהי דרך שיכולה לעזור לנו להשיג אושר. 아니 토마스기 샤자토바가 손레나 다트 nombi 추그 계자지레사 니 성고요 말레스 그래서 nombi 추킬레나 안디레 말레나 안디레 기온이 추킬레나 안디레 말레나 추킬레메레 그때 같이 말레스 저도 가르고레로나 가라서 비치 빙어 트럭 디와 드롭아도 빙어 서바티 선지 비치 도통 거 나오자지 때요레스 비트 반노제도 소소가 라레 들어와이나 소소를 디제유로 소소를 빙어메 버저 투레스 데르 소소 추바 제거요 말에 데노비오 노바 산지비 추제거요 말에 그 송그 시에바 럽자티 코로소고 냐뉴 사비 하코니 용이 주니 아니 마셰데요 데노제 마로소 라레토 터나 추키 제거요 말에서 어디제나 마로소 디제 도토아카 랑바지 라요레스 אז בעצם זה מה שבודה אמר לגבי שתי הקיצוניות האלו. ואז אנחנו יכולים לחשוב, זה משהו שהוא קשור לבודהיסטים, זה משהו שהבודה אמר, זה משהו שהוא קשור לדת. אז זה לא משהו שאנחנו צריכים לחשוב, אנחנו לא צריכים לקבל על עצמנו להיות בודהיסטים, אנחנו לא צריכים, זה לא אומר שאנחנו כן צריכים לא להיות בודהיסטים, זה לא אומר שאנחנו כן צריכים לקבל על עצמנו איזשהו דת, או משהו כזה, זה משהו שאנחנו יכולים לדבר עליו באופן רחב, באופן אוניברסלי יותר, שאם אנחנו נפעל באיזושהי צורה כזאת, זה בסופו של דבר משהו שיוכל לעזור לנו להשתחרר מסבל ולהשיג אושר. זה בעצם משהו שהבודה הציג כאיזושהי דרך להשיג אושר, והוא הציג את זה דרך הניסיון שלו. וזה לא משהו שאנחנו צריכים, שאם אנחנו נתרגל את הדרך הזאת שבודה הציג לנו, זה אומר שאנחנו בהכרח צריכים להפוך להיות בודהיסטים, או שאנחנו צריכים, כן, להיות חלק מהדת הבודהיסטית או משהו כזה. זה לא ככה, זה משהו שאנחנו יכולים לתרגל, ובסופו של דבר להשיג אושר בעצמנו. 등어 지금 생각으로 지금 맞겨와도 등어 던지티 아니 라첸제 나타와 전부 좀 받들었더니 좀 돼요. 그래서 다디 메파다 가리서려나 다 가지가 유차지 통요래. 걔가 아니 다음 선제 던지는 예전 나오게 나. 돈조도 선바이 초도 제번 선바 쇼스. 다 소소게 라리 젬비 선제때 유지가 나오는 거지. 자와 전부 라리 젬비 선제때 문에 돈에 그 신도동, 치마도, 니코도, 터뜨그 비와 던지 존이티 라니제비 선제들이셔도 이 선제도 조금 강마라고 보니 본토 타오그 아니 로바치 대도주 선방원이 야부 지코노 성을 야부 지도 터나 아니 디와도 그 랑과지 송유레스 전혀 거로도다 סליחה. כן. אוקיי, אז בעצם מה שקורה זה שכל הבעיות והסבל בחיים שלנו הם נובעים מהגישה הזאת של הוקרת העצמי. אז מה אנחנו בעצם צריכים לעשות בשביל להעלים או כן לנגוד את הגישה הזאת של הוקרת העצמי? אז זה משהו שהוא מוצג בטקסט הזה שאני שלחתי לכם. אז אני שלחתי לכם את התרגום של זה לעברית שאני כתבתי, אתם יכולים לקרוא. אני הולך להקריא את הבית הראשון. עם הכוונה להגשים את המטרה הנעלה, היקרה יותר מאבן חן ממלאת משאלות, לו תמיד הוקיר את כל היצורים החיים. אז בעצם, מה זה בעצם אומר הסוג הזה של הפסוק? שהיצורים החיים זה בעצם המקור של האושר שלי, בין אם זה בחיים האלה ובין אם זה בחיים הבאים. ובגלל שהם המקור של האושר שלי, מה שאני אעשה זה שאני הולך לעזור להם, אני הולך באיזושהי מין מוטיבציה תאורה כזאת לנסות להיטיב איתם, אני הולך לפתח גישה חיובית כלפיהם,
ובסופו של דבר זה משהו שיוכל לעזור לי להשיג אושר. 아니, 당도 드니 마토 드리 셰아 디세미도 존도 아니 저조가 지 똑바나오도 드리 저완다 요나 노로치스 אז כן, אנחנו עומדים לסיים את הזמן הקצוב לנו, אז אם יש לכם איזה שהם שאלות או איזה שהם ספקות, אז בבקשה תגידו. לי יש שאלה. יאללה, תהיה שהיא עושה. רציתי לשאול, אני הרבה פעמים חווה על עצמי העניין הזה של לחשוב על עצמי או לדאוג לעצמי או לחשוב על עצמי כיקר מדי, איך שקראת לזה, אז כאילו אני סובל מזה רק מעצם המחשבה שאני עושה את זה, זאת אומרת שאני פועל בצורה אנוכית. וכשאתה אומר שכאילו לעזור לאחרים זה בסוף משהו כאילו משהו שעוזר לעצמי, זאת אומרת שזה גם כאילו באיזושהי דרך עקיפה כזאת אני יכול למצוא בזה איזשהו אינטרס אנוכי, כאילו אז איך, אתה מבין, כאילו אתה אומר אם אני אעזור לאחרים אז זה יתרום לאושר של עצמי, אז איך אני שואל את זה? אתה מנסה להגיד אולי שבגלל שכשאתה, אם אתה בא עם המחשבה הזאת של, אוקיי, אני הולך לעזור לאחרים, אבל זה משהו שהולך להיטיב איתי, אז האם זה לא אומר שעדיין יש לי את הגישה הזאת של הוקרת העצמי? זה מה שאתה מנסה אולי להגיד? כן, כן. וגם לא רק אם זה, זאת אומרת, אני הולך לעזור לאחרים כדי שזה יעזור לי במחירות או משהו, כאילו בעצם זה שזה עוזר כאילו לאושר של עצמי, זאת אומרת, זה גם איזושהי תפיסה כזאת של, שהיא כאילו אולי באיזושהי מידה קצת מנוכרת, כאילו מיצורים חיים אחרים, כאילו היא עדיין סלף-סנטר כזאת. אוקיי. Adesso, Genla, אני קונגי תנג'ה סונסון. אתה צ'ירטנגנה תרנצ'ת זינטה גגורבה. אתה קלסי נגה פרנה te samlo tende shi yorba perna kesinga shenla parrok bache paina ani tsurunga deki yongire te samlo tende shi yorba kesinga tende perna tende 가싱가 콜라 로바체나 kare 가싱가 콜라 페 로바체나 아니 갈라서 kelsinya con la rok bache paina ani tsurunga la deki yongire te samlo tende shi yorba 송알라 deki dewa yongire 땡기다 동어 mare tsurunga la dewa 디티 yongire 아 tsurunga la kefsan yongire kelsinga samlo tende kune langne te leka tende che paina te ranche zin chagi marepe te kelsinga perna 어쩐지 잘 kelsi shen la ropa chene ani telenga kefsan regire sampelote kune langne te leka tende che paina te ranche zin chagi marepe sa 나서 젤라 로바체가 티 나로는 킵소라위체 이 성에 로바체나 디 야피오 마레스 나로는 킵소라나 야포레스 마라나에 케요 마레스 이나네 콜 파로파티 나로 삼반난다 지니 제이 삼바지요나 디 야피오레레 디지리 소소그 삼반난다 지니 나로는 킵소라나 야포레 마라나에 케민두 내가 콜 로바치 제바이나 야포치 자살에서 와이나 스스로 디치데 용어레스 나로가 기소라에 제때 제가 로바체소나 이 삼반난다 마레스 그래서 바로 빠져와라 때니 공급서 야레지 승리질라와 있는 그 막가 맞죠. 이게 용 맞죠. 저를 맞도 그 디케죠 맞스. 나로 께서 가르잖아 소모텔라 나로는 기소라에 제때 제가 로바체레지야도 손자라 지바래. 이따다요 말스. 나로는 기소라나다 마라나다 까케메 콜로 로바지 제트나 콜로 야바지 좋다나 서나 드리지니 로바체 바이나 너네 디켈레베스. כן, אז האמת שזאת לא הגישה שאנחנו צריכים לבוא איתה, זאת אומרת שאני
אני אקבל מזה משהו, שאני ארוויח מזה משהו, כתוצאה מזה שאני הולך לעזור לאחר. זה לא, זה בעצם לא המחשבה האלטרואיסטית הטהורה הזאת שאנחנו מדברים עליה. המחשבה הזאת, האלטרואיסטית הטהורה הזאת שאנחנו מדברים עליה, זה שמה שאנחנו צריכים, באמת הגישה הזאת שאנחנו צריכים לפתר, זה שאם אני הולך לעזור לאחר, בין אם זה משהו שאני הולך להרוויח ממנו, בין אם זה משהו שאני לא הולך להרוויח ממנו, זה לא כזה משנה, אני לא כזה מוטרד מזה. אז, ובנוסף, אם אני הולך להיות עם הגישה הזאת, בסופו של דבר אני הולך להיות מאושר, אני הולך להרוויח מזה שמחה. זה משהו שהולך לעזור לי. אבל אם אנחנו הולכים לעשות, את הסוג השונים, את הסוגים השונים האלה של הפעילויות והעבודה, או כל סוג של פעולה שאנחנו עושים עם המחשבה הזאת של, או אם אני הולך עכשיו לעזור לו, זה משהו שאני הולך להיטיב ממנו, זה משהו שהולך לעזור לאושר שלי. אם זה המחשבה שאנחנו נהיה איתה, זה לא באמת תהפוך לגישה האלטרואיסטית הזאת שאנחנו מדברים עליה. ומה בעצם יקרה? זה שאם אנחנו נרצה לעזור לבן אדם האחר, ואנחנו נחשוב על איך זה הולך לעזור לי בסופו של דבר, איך זה הולך, משהו שהולך להיות שאני ארוויח ממנו, אז מה שיקרה זה שאם הבן אדם הזה יגיד לנו משהו שהוא לא מוצא חן בעינינו, יגיד לנו משהו שאנחנו לא נהיה שמחים ממנו, אז ישר זה יגרום לנו למין תחושה כזאת נעימה, או נחוש מין איזושהי תחושה כזאת של סלידה מהסיטואציה. אז בעצם, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחשוב, בין אם זה משהו שאני הולך להרוויח ממנו, זה משהו שאני לא הולך להרוויח ממנו, משהו הולך לעזור לי, משהו שלא הולך לעזור לי, אני הולך לעזור לו, אני הולך לעזור לבן אדם השני, אני הולך להגיש, כן, אני הולך לנסות להיטיב עם הבן אדם השני, בדרך המיטבית, הכי מיטבית שאני יכול. 나가서 결혼해서 가르치는 나가서 나 로바 뭐 붙이는 가서 제토 말해 오늘 제토 말해 이나용 세문권이 파쇼도가 지금 그 주주심에서 로바 제 맡았나요 세문도 성노도 파도 너밖에 와도 지티신 킵송라 이거 서로 맡았니 뭐 지금에서 로바 제 맡았나요 이 로바 제 받대 오늘 전에 그 소소를 모으면 내가 알았지 로바 제서 봐 요이 로바 받지 와라 되니 나서 나로 기소 첨부지 알아서 던지가 서로 처음에 많거니 뭐지 니서 이나 심지 던져 들라 그 로바지 제바 심지 던져 강을 용게 솔라 바지 손으로 로바지 제비 뭐니 그 소소를 리치도 요래서 그 마이미 그 펠 로바지 제바라 때니 스스로 그지 알지 니 기소라 왔다 소소지 년도 제 년도 용와서 던지 그 로바지에서나 이 로바지 때 말에 그런 넘바 말했어 이거 용 벌시 딜라테니 소소 기소 맞으나 스바자로 고도로 되고 되게 제자레스 이게 뭐지 니서 다들 자지 가르로 받쳐봐 이나요 소소 그 삼바 난다 이게 소소 기소 삼바 치는 거 받지 않으러 받지 very good 레트니나 디와치 지레 Gela, kerangi tampo te semchen tamchela ngazo te rok pacheto gimare ina te semchen chi ni la. 제토아 당가서 선제 탐제란다 가서 제토아 그래요 말해 이나다 소소그 링콜을 요비 그 정보도 드니 바마 빈제도 드니 자 지유도 던로들이 가면 요베 페나 던로도 배 참나자들이 요사로 또 드리요 또 솔로몬의 메지다 제와도 또 솔로 칼라다 제와도 아니 말이나오 교구 드릴라파 소소그 지고모지 니상 또면서메나 사바난다 제니 콜을 샤자 뉴지 끝내노니 아니 콜로바 제바도 드리 제바이나 오늘 소소를 디와도 시글레 저것도 롱글레 야셰도 때 대마이미가 지 파지 때와라 때니 소소를 지 기송지라다 파지 때와라 때니 소소지 세년도 깨닫으면 아차서 드리 서로도서나 아니 거기 기소 맞잖아 요 맞죠 차 요 거기 깨닫 맞잖아 요 맞죠 차 이거 등을 제자했어 이게 가서 등을 모아서 삼반 넘다지니까 고문쯤아서 된 때면은 삼반 넘다지네 저우가 אז המצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו זה לא שאנחנו יכולים לעזור לכל היצורים החיים, אנחנו לא נמצאים באיזושהי סוג של נקודה כזאת. אבל מה שאנחנו כן יכולים לעשות זה לחשוב, לסובבים אותי לאנשים שקרובים אליי, בין אם זה חברים, משפחה, ובין אם זה חיות, או בין אם זה אנשים עניים שנמצאים סביבי, בין אם זה אפילו רק בן אדם אחד, שני אנשים, לא יותר מזה, אפילו אם אנחנו יכולים להיות עם המוטיבציה הזאת של אני לא הולך לפגוע בהם,
ואני הולך עם מוטיבציה אלטרואיסטית לנסות לעזור להם מתוך חמלה, זה משהו שבאמת אנחנו מדברים עליו במונחים שבסופו של דבר יוכל לעזור לנו להשיג אושר, וכן, העזרה האמיתית כמו האלטרואיסטית הזאת שאנחנו מדברים עליה. אז אם לצורך העניין אנחנו הולכים לפגוש בחיה שיש לה איזושהי מחלה מסוימת, ואנחנו ננסה לעזור לה באמצעות להביא אוכל, למין מחשבה כזאת של חמלה, זה באמת מה שנקרא מחשבה אלטרואיסטית. ואם אנחנו הולכים לצורך העניין לעזור לבן אדם עני, ואפילו אם אין לנו יותר מדי מה להביא לו, ואנחנו רק מביאים לו שקל, 2 שקל, אם יש לנו את המין סוג הזה של המחשבה האלטרואיסטית, זה משהו שבאמת בסופו של דבר, כן, יכול, זה משהו שאנחנו באמת צריכים לנסות להתמקד ולתרגל אותו. אבל אחרת אם אנחנו ננסה לתת, ומה שאנחנו ניתן, אנחנו נבוא עם המוטיבציה הזאת של, או בסופו של דבר זה משהו שאני ארוויח ממנו. בסופו של דבר זה משהו שהולך להפוך אותי למפורסם, זה הולך לעזור לי להשיג שם טוב בחברה. אם תהיה לנו סוג כזה של מוטיבציה, זה משהו שאנחנו לא נוכל להתערם ממנו, וזה לא הסוג של המוטיבציה האלטרואיסטית שאנחנו מדברים עליו. כי מה שיקרה בסיטואציה כזאת זה שאם אם מישהו ידבר עלינו בצורה לא טובה, אחרי שתהיה לנו את המוטיבציה הזאת של זה משהו שהולך לעזור להפוך את השם שלי לשם טוב, אז אנחנו נתעצבן מזה, זה משהו שיהפוך אותנו למתוסכלים מהסיטואציה, אם מישהו הולך לדבר עלינו בצורה לא נעימה. אז כן, בעצם מה שאנחנו צריכים זה להיות עם המין סוג הזה של המחשבה הזאת של, אפילו אם אין לי הרבה מה לתת, אני בא עם הסוג הזה של המחשבה האלטרואיסטית, ומתוך חמלה לתת לאחר, זה הסוג של העזרה לאחר האמיתית שאנחנו מדברים עליה. 장가서 디제 미도 니 디제 예도라 그래서 아니 다 몸부지다 장가서 다니 디제 지금 오다 마시 도와지 미도 니 같이야지 말에 아니 저도 가르치나 니 정지제로 지스 아니 יהיה מתוך הכרה, דווקא... לא, מתוך פעולה עצמה, של לעשות. אנחנו שומעים אתכם. אז כן, אז אנחנו עכשיו, הזמן שלנו הסתיים. אז כן, אין לנו הרבה זמן חוץ מזה. צ'יו איונה, תארו צ'רווה. קומה סונגלה. 뭐이게또 연로 מראה, גן לתה. 인도 צ'יו איונה, תארו צ'רווה. 또한 동나다 כן, אז אם יש לכם שאלה, אז אתם יכולים לשלוח אותה. 안졸리 זהו, רוב הדברים שרציתי להגיד בשיחה הזאת, אז אמרתי אותם בשעה הזאת. 그다음에 אז אין לכם שאלות? לי... לא עכשיו, אתה לא מתכוון לשאול עכשיו, נכון? גן לתת תנדתיו תנא ג'יגר בקרה. 맞아니 선이네요 말아. אז כן, לא, אתם יכולים לשאול שאלות עכשיו אם אתם רוצים, לא יהיה לנו זמן מחר. טוב, אז מה שאני רוצה זה לשאול, למעשה לחזק את השאלה של יונתן. כי אלטרואיזם, המשמעות שלו זה שאתה עושה משהו שלא לטובת, שלא נגזרת ממנו טובתך האישית באיזושהי צורה. ובבודהיזם הרבה פעמים המעגל של העשייה, זה נתינה או דאגה לזולת, דאגה לכל היצורים החיים, היא בסוף נסגרת בזה שזה יטיב איתנו. זה לא עומד בפני עצמו, הנתינה לא עומדת בפני עצמה, הדאגה לעולם החי לא עומד בפני עצמו, אלא זה תמיד מחובר לזה שזה הדבר שיביא לנו את ההערה, את האושר וכן הלאה. וזה אני חושב מה שיונתן התקדם, וזה בעיה של אלטרואיזם בכלל, אבל זאת השאלה. אוקיי. Lasso, ani te kongitiwatan jelba shigre. Ta tiwa te carrere serna te ngazo shen la parrok pache paina perna nampa te sampa namta seriate te tama te carrela tuk de ore ser la paina te tama te soso te kepsan rayate la tuk de ore. Gani serna perna kesin nga jimpatang neja te tsutim sun ta suma son ina te chawa sampo carre che paina ya
tama te nga tela tene tarpat top tu gire tela tene nga sange gi koban top tu gire ani tenre in basonsan te sampanamtang gi kanle shigre te gani sana te sampanamtang te ngune tangna tenre shig ngune tangna gi sampanamtang tenre ayona te tenre shig sonsan nani tonega sambananda lingi real matter res sambananda tere tanda nga kolo paro paji chewala tini kongi sane ngaro kipsong jirana kongi jingala jiro paji chena sawaka sono to mena sambananda res ti sono yo tsaiji susu ronchen zengule res ti thatila nga so soji tomato kejayo res kaptila kyorongi pena machila como jate ni ropaji chepati como jate bala teni kongi jima ngala ji ropaji jero chena 요나 콩게 가지 니 가로지 비치지 않아 사가 근데 서로 맞동니 코로나 파쇼터 페토나 너무 자되게 코로나 페지 토로 제나 서 선바티 서로 코로나 마토마토나 선바남다 테레 딜레테니 소소가 지불로 서로 또 말에 딜레테니 소소 마오바 그지 디와티 갈리갈리 토레스 Diletene te ranshigi te deo te kale jogire mato te 로직이 salo tango 서로 또 말에 맞소매 빈제는 리오 공부 똑같이 해서 이제 야부터 리오 건데 그래서 אז כן, אז בעצם הסוג הזה של המחשבה האלטרואיסטית זה לא לעשות לצורך העניין איזושהי נתינה עם המחשבה של או אחרי זה הבן אדם הזה הולך לעזור לי, אחרי זה אני הולך לקבל מזה או להרוויח מזה משהו. זה לא לחשוב על התוצאה של הדברים האלה שאנחנו עושים, בין אם זה נתינה או כל פעולה אלטרואיסטית אחרת. זה לא באמת מחשבה אלטרואיסטית, אם אנחנו עושים את זה מתוך הכוונה הזאת. אנחנו גם לא צריכים לחשוב על זה שבסופו של דבר אנחנו נגיע להערה, אנחנו לא צריכים לחשוב על הדברים האלו. זה משהו שאנחנו לא צריכים לחשוב עליו, ובאופן טבעי הדבר הזה יגיע. זה לא אומר שאנחנו צריכים לחשוב עליו. באופן טבעי, מאחר שזה הסיבה להערה, זה מה שבסופו של דבר, זה אחת מהסיבות להערה, זה מה שבסופו של דבר יוביל אליו. אבל זה לא משהו שאנחנו צריכים לחשוב עליו. מה שאנחנו צריכים לחשוב זה שאני הולך עכשיו לתת לצורך העניין, בין אם אני נותן 10 שקל, 20 שקל, לא משנה מה יש לי, אני נותן את זה לבן אדם האחר, ואני חושב, הלוואי שזה יטיב איתו, הלוואי שזה יעזור לו. וזאת המחשבה שאנחנו צריכים להיות איתה, ולא איזושהי סוג של מחשבה אחרת של מה הולך להיות התוצאה של זה, מה אני הולך להרוויח מזה, אחרת זה לא באמת מחשבה אלטרואיסטית. אני לעזור, ארצ'ה, צאסו, תיזן צאסו, תצטייד אותו, ז'אבה. אוקיי, אז אנחנו הולכים לסיים, מה אתם אומרים? אוקיי, תודה. 오케이, 땡큐. 그래서 네 다리나 이즈라가 게임을 게임 게임 거 같아만 또 못하시네. 그지체 배가 붙죠. אוקיי, אני רוצה להגיד תודה, אני ממש ממש שמחתי, וזאת הפעם הראשונה שאני שומע את השפה הזאת. תודה רבה. אני מעצבן שנה. סודה. קרין תגיד אותי, אפשר בעתיד לעשות ברטר, שהוא ילמד אותנו טיבטית ואנחנו נלמד אותו עברית. Gemma che si chiamano la doppia iona, te ngazzo te kerik je pogiamne, te keran ngazzo la tsur, te pokete lobtiche, anin ngazzo keran la par, te ngazzo kerite, yan, te lobtichena. 그래서 나를 쓸어도 제를라. te hebrew che te konzo keran la par lobtichena, te kerangi konsola? פוקטי. תודה רבה. אני אלמד אתכם טיבטית, אתם תלמדו את עברית. טוב מאוד, תודה רבה. אני צור דקררנו, נגרצורה. ג'אווה קרצ'ה, דיקה קרצ'ה באיניון, סומו קרטונה, ג'י 파쇼 순실의 너바티는 옆요 말에서 성호도 뒤에 지미지 크고 이제는 너바티는 싸워는 링 말에
보통마치나 언더바치나 코에 소대지를 코에 디완도 비지를 빙어문도 비지 추리 야부요 말에서 성호도 인지매지 큐토와이나 갈릴리 소소 냠도 조금 몸을 차요 서도 트나에 조금 차 서도 트나에 옆에 소소를 가빈이 차차디 아니 소소를 생각이 몸을 잡아차 그래 다른 소소 아니 성호 옆에 지도 예신체 파도 성호도도 가르나 소소 조보래 소소 로바치네 소소도 가빈이 차니차 더 마이엠비 나로 찍고 솔로도 하는데 뭐 다타 뭐 보여도 되는 소소 카쪽 찍고 아니 그쪽은 나자제 차요 뭐 같이 뭐 보여나 소소고 솔로 도도 찍고 원기 도매 걸통제 차도 그래서 딜 야뭐 파쇼틀레 티나에 도와잔데 마쇼 티나에 지테즈 마가와차 이 생각보다 아니 벌써 또 가면 또 베카티는 세번들이 데리게 차요 그래서 다 가르치고 비싸봐도 파돈 실제 가르도 이나요 직발에 고소이 디완더에 딩만더에 아유 디완더에 딩만 마수카가 직발에 직접 그 성호도 또 마수 소마스 판세 디완더가 딩만더가 직발했잖아요 그래서 지금 너바다 자는 마치 셈바송지 드리체바데는 가완도는 도볼 서도티는 도볼 게데 소소 가완도는 접어요 소소 가완도 되는 디부요 게데 소소 커스tum 그 나자제야데 요마 생각하는 제한테 자원이 내리면 어떻게 제고요 그래서 돌디나 티레 בוא אוקיי, אז אם אנחנו נגיד בקצרה, מה הדבר העיקרי שאנחנו צריכים לקחת? זה שאנחנו צריכים שתהיה לנו את הגישה הזאת של זה לחלוטין לא בסדר אם אני אפגע במישהו אחר, זה לחלוטין לא בסדר אם אני אעשה משהו שיזיק ויסב נזק למישהו אחר. ואפילו אם אנחנו מדברים על נמלה קטנה, גם לאן אנחנו צריכים לחשוב של זה ממש לא בסדר אם אני אעשה איזושהי פעולה שתגרום לנזק עבורה. כי היא בדיוק כמונו, היא גם יש לה חיים, היא גם רוצה להיות מאושרת, היא גם לא רוצה לחוות כל סוג של סבל, היא בדיוק כמונו במובן הזה. אז אם בעצם תהיה לנו סוג כזה של מחשבה שאנחנו נרצה להימנע מלפגוע ולהסב נזק לאנשים סביבנו, מה שיקרה זה שבאופן טבעי אנחנו נוכל לראות את האנשים סביבנו כחברים שלנו. ויהיו לנו המון אנשים שיואבו אותנו. ותהיה לנו בתודעה מין איזושהי תחושה כזאת של סיפוק, מין איזושהי תחושה כזאת של שמחה ורווחה תודעתית כזאת. אבל אם במקום זה מה שאנחנו נעשה זה שאני הולך לחשוב רק על עצמי, אני הולך לחשוב רק על מה אני הולך להרוויח, ומה שהולך לקרות זה שאפילו אם אנחנו נהיה בחברה של 100 אנשים, אנחנו עדיין נסבול מבדידות, אנחנו עדיין נרגיש שאנחנו לבד. כי מה שיקרה זה שאנחנו נסתכל מסביבנו, אני אסתכל לצד אחד ואני אחשוב, או אני אהיה לי מין איזשהם ספקות לגבי הכוונות של הבן אדם מהצד הזה, ואז בן אדם מהצד אחר, או אני כועס עליו מאיזושהי סיבה מסוימת. אם אנחנו נמשיך להיות עם הסוג הזה של הגישה, זה האופן שבו הדברים יראו לנו. אבל מה שאנחנו באמת צריכים לפתח זה מין הגישה הזאת של בדיוק כמוני, כל שאר היצורים החיים האחרים, יש להם את הרצון להיות מאושרים, הם רוצים גם להימנע מסבל, יש לנו בדיוק את אותה שאיפה בהקשר הזה, אנחנו בדיוק אותו דבר בהקשר הזה. אז בגלל זה מה שאנחנו צריכים זה להימנע ככל שאפשר מלפגוע ביצורים אחרים, ולעשות ככל שביכולתנו להיות עם תודעה שהיא נדיבה, אדיבה כן, חיובית, תודעה שהיא טובה כלפי יצורים חיים אחרים. ואז מה שיקרה באופן טבעי זה שיוכלו להיות לנו המון חברים, הרבה אנשים יאהבו אותנו, ואנחנו גם נימנע מכל מיני תחושות כאלו של בדידות, כן, ומה שאנחנו דיברנו עליו מקודם. אז אם אנחנו ננסה לסכם את זה, אז זה בעצם הדבר העיקרי שאנחנו צריכים לקחת. Okay, thank you. תודה. ביי. תודה רבה. קדינצ'ה, ג'לה ג'ליאנסה. Yeah. תודה רבה. קדינצ'ה. תודה. קדינצ'ה. Gracias, alguien, la Karin, che, Kaleshu.